עכשיו, האם אתה מכיר את הקטע הזה שאתה מתווכח עם מישהו על משהו? והוא מתווכח איתך, ואתה מתווכח איתו, מתווכח איתך, ואז כל הזמן הוא עובר מנושא לנושא. אתה אומר משהו, ואז הוא עובר מאיזה נושא, ואז אתה, הוא בא להגיב, ואז הוא מתחיל לספר 50 סיפורים, ואז אתה אומר איזה מילה, ואז הוא נתפס למילה הזאת, ואז הוא עובר מנושא לנושא. יש תופעה כזאת, נכון? מה? קודם כל, בוא נתחיל מזה שאין תופעה כזאת. זאת אומרת שאתה תעדיף לחשוב שיש תופעה כזאת. כאילו, יש הסבר למה זה קורה, ואם היית מבין את ההסבר, אבל בכל מקרה, כרגע לא ניכנס ללמה זה קורה, אנחנו כן ניכנס לעצה מה אתה יכול לעשות במקרה כזה. שאתה מנהל דיון עם מישהו על משהו, והוא עובר לנושא אחר. אז אפשרות אחת זה בוא נגדיר מה מטרת הדיון, שיהיה לנו כותרת, וכל פעם ננסה לחזור לשם. אפשרות נוספת זה לשים לב שאתה לא משתף איתו פעולה. כי נגיד אתה אומר משהו, הוא מגיב, ואז הוא הוסיף איזה מילה, ואז אתה אומר, אין, עכשיו אני חייב להגיב לו לזה. למרות שזה לא הנושא המקורי. אתה בוחר לסתות מה הנושא המקורי. ואז אחר כך ככה זה מתגלגל. כי אם אתה אומר לעצמך, לא משנה מה הוא אומר, אני תמיד חוזר לנושא המקורי. יאשים אותי, יתקוף אותי, יגיד דברים, לא מעניתי כלום. הוא יגיד כל מה שהוא רוצה, אני אקח את כל מה שהוא אמר, יוציא ממה שהוא אמר רק את שתי המילים שמתייחסות למה שאמרתי, ואני אגיב למילים האלה, לא מגיב לשאר. אבל לפעמים אתה לא עומד בפיתוי, אז אתה חייב להגיב למה שהוא אמר, אין, אתה חייב להגיב, אז אתה גם עבר את הנושא. אז הוא חייב להגיב לאיזה חצי מילה שאמרת, הוא תופס לך, אבל אמרת אני, למה אני, ואז עכשיו מגיב עבר נושא. אוקיי, עכשיו יש עוד עצה שהיא יותר חשובה. בהנחה שאתה רוצה לעזור למישהו להסכים איתך. והוא נגיד משוגע, חולה נפש. והוא אומר לך, מציק לי ככה וככה. ואתה מתחיל לדבר איתו על זה, ואז הוא עובר מנושא לנושא לנושא, ואי אפשר לפקס אותו, אי אפשר למקד אותו בכלום. מה נעשה במקרה כזה? במקרה כזה, התשובה היא שזה לא משנה על מה תדבר איתו. אתה צריך להבין שהסיבה, אתה חושב שאתה צודק ושהוא טועה. נכון שאתה חושב שאתה צודק ושהוא טועה? נכון שאתה חושב שאתה הרבה יותר חכם ממנו בדבר הספציפי הזה? כי אתה אומר, הוא טועה ואני צודק. זאת אומרת שאתה חושב שהסיבה שהוא חושב שהוא צודק, ושאתה טועה זה בגלל שהוא לא רואה את הדברים כפי שהם. אין לו מספיק שכל בראש, בנושא הספציפי הזה, נכון? ולכן זה אומר שבעצם אתה לא צריך, אם אתה רוצה לגרום לו להסכים איתך, אתה לא צריך להתמקד בלהסביר לו את עצמו, אתה לא צריך להתמקד בלהסביר לו את עצמך, לא צריך. אתה צריך לגרום לו לחשוב יותר בהיגיון באופן כללי. זאת אומרת, שכשאתה מתחיל לדבר איתו, פשוט תשנה את הפוקוס שלך בראש. במקום שתהיה לך כותרת, אני רוצה לשכנע אותו שלא רודפים אחריו פילים, במקום זה תחליף את הכותרת אני רוצה לגרום לו ללמוד לחשוב יותר בהיגיון. זה הכותרת של הנסיכה. ואז לא משנה איפה הוא עבר נושא, אתה לוקח את כל מה שהוא אמר, אתה רואה על מה הוא רוצה לדבר, מדבר איתו על זה. אתה לא משנה מה הוא רוצה לדבר בכלל. מה אכפת לך מה הוא רוצה לדבר? המטרה היא לגרום לו לחשוב יותר בהיגיון. והרעיון אומר שכאשר הוא יחשוב יותר בהיגיון, באופן כללי, אז אחר כך יהיה יותר קל להסביר לו מה שאתה רוצה בכל נושא. בוא נסביר עוד פעם. אתה מתחיל לדבר איתו על איזה נושא, והוא מתחיל לעבור מנושא לנושא. אז יש לנו פה שתי בעיות. אחד, שהוא לא מסכים איתך, כי זה אומר שהוא פחות חכם ממך. שתיים, שבנוסף לכל הוא גם עובר מנושא לנושא. ואני אומר שאתה בדרך כלל מנסה להחזיר אותו לנושא, והוא עובר, ואתה מנסה להחזיר אותו לנושא. עכשיו, לא תמיד זה אפשרי לעשות מה שאני אומר, כי לפעמים חייב עכשיו לדבר על הנושא הזה. אבל לפעמים זה כן אפשרי, לפעמים אתה יכול להגיד, בוא, אני לא חייב כרגע ליצור איתו הסכמה. אני כרגע רוצה לגרום לו להיות יותר חכם, כי הסכמה בכל מקרה לא נגיע עכשיו. אתה מתווכח עם מישהו על משהו, ואתה אומר, תראה, הסיכוי שאנחנו נגיע להסכמה שואף לאפס. אין סיכוי. למה? כי אנחנו חושבים שונה.
חושבים אחרת. גם אני אסביר לו 5 שעות, הוא לא יבין אותי, לא יסכים איתי, אפילו את עצמו עוד לא יבין מה הסיכוי שהוא יבין אותי. ולכן אתה יכול לעשות מטרה אחרת, שלום, אני רוצה לנסות לגרום לו לחשוב יותר בהיגיון ביחס לעצמו. זאת המטרה שלי, איך אני גורם לו לחשוב יותר בהיגיון ביחס לעצמו. ואז, אתה לא אכפת לך שהוא גם מנושא לנושא. מה אכפת לך? העיקר שמדבר את אומר משהו, מה זה משנה אם הוא אוויר נושא? תדבר איתו על מה שהוא רוצה. ולכן פרקטית לדוגמה, נגיד שבא בן אדם עם איזה הפרעות נפשיות לטיפול, אז אחד התסמינים של בן אדם עם הפרעות נפשיות זה שהוא עובר מנושא לנושא. יש לו איזו הפרעה נפשית, ואז אתה בא להתייחס למה שהוא אמר, אז הוא קוטע אותך ומספר איזה סיפור אחר, כאילו משהו אסוציאטיבי. פתאום קופץ את זה ואתה אומר, כן, וקרה וקרה, סיפור אחר. ומסיפור לסיפור לסיפור, ומעביר נושאים וסיפורים, כי הוא משוגע. וזה בצורה ממש מוקצנת. והדרך הכי טובה זה תזרום איתו, מה אכפת לך? מה שהוא מדבר, דבר איתו על מה שהוא רוצה. המטרה שלך היא לגרום לו לחשוב יותר בהיגיון. עכשיו, איך תגרום לו לחשוב יותר בהיגיון? אז הדרך הכי טובה זה במציאות לשאול אותו שאלות, לגרום לו שהוא יבין את עצמו. זה הרמה הכי נמוכה בתהליך, במקום לשכנע אותו, במקום להגיד לו מה אתה חושב. במקום להגיד לו שמה שאתה חושב זה נכון, במקום להגיד לו שמה שאתה חושב שמה שהוא אומר זה לא נכון, בוא נגרום לו להבין מה הוא אמר. זאת אומרת, שהוא מספר לי סיפור, אני שואל אותו עוד שאלות על הסיפור. שאלות של להגדיר, לדוגמה, נגיד הוא מספר את הסיפור, אני אומר, אוקיי, ולמה אתה מתכוון שאתה אומר ככה וככה? אוקיי, ומה אתה חושב לגבי זה, ולמה אתה חושב שזה נכון? שזה בעצם ללמד אותו להטיל, יש לנו תהליכי מחשבה של הטלת ספק, להגדיר דברים, לעשות סדר, כל מיני. עכשיו, לדוגמה, שאתה אומר לו, ולמה אתה מתכוון? זה כמו להגיד לו, תגדיר. שאתה אומר לו, ולמה אתה חושב ככה? זה כמו להגיד לו, ומי אמר שזה נכון? ומה גרם לך לחשוב את זה? או איך הגעת למסקנה הזאת? למה לשאול מישהו למה אתה חושב ככה זה בהכרח להטיל ספק? כי התהליך שהוא עושה במוח שלו זה שואל את עצמו למה אני חושב ככה, מי אמר שזה נכון? זאת אומרת מישהו למה אתה חושב ככה? תגיד לי ואיך הגעת לזה ולמה נראה לך שזה נכון? ואיך הבנת את זה? נגיד הוא אומר לך ואז הפילים רדפו אחריי, ואיך שמת לזה לב? אז עכשיו הוא צריך לשאול את עצמו איך אני יודע שפילים רדפו אחריי? עכשיו אתה תגיד לו אתה בטוח שרדפו אחריך, אולי לא רדפו אחריך, הוא אגיד לך, עזוב, אתה נגדי. אתה אומר לו, ואיך שמת לב לזה שהם רדפו אחריך? מתי שמת לזה לב? אם תגיד לו, גם איך שמת לב, ידע, אתה חושב שלא שמתי לב? אז אתה אומר לו, ומתי שמת לזה לב? באיזה שלב? בשלב הזה או בשלב הזה? עכשיו הוא צריך להגיד, רגע, איך בכלל שמתי לזה לב? תראה, אם נגיד בן אדם עכשיו, הצליח להשיג מישהו, תשאל אותו למה, נגיד לך, כי בכל דבר, כאילו שאתה שואל, יש מס, כאילו... מה אתה אומר בנושא לנושא? אנחנו רוצים, יש תהליכי חשיבה שאם בן אדם יחשוב אותם בוודאות של 100% שהוא יותר חכם. לדוגמה, ניקח את מה שאמר, הוא יבדוק האם זה נכון. האם זה נכון, האם זה לא נכון, האם זה כן נכון, מה אמרתי בכלל, למה התכוונתי. אנחנו צריכים, הבן אדם השני שלא מסכים איתנו, לגרום לו לחשוב בהיגיון. ולא תמיד אתה יכול לעשות את זה בדוח, ישירות, לפעמים בצורה של שאלות סיבוביות. עכשיו, מה אתה לא מבין? אני רק לא מבין, כי שמעתי את זה גם בעבר, שגילו, השאלה של מה הסיבה היא בעצם שאלה של הטלת ספק. יש מה הסיבה שהיא בעצם... לא, זה לא נכון, לא נכון, לא נכון. מה הסיבה שהנייר נשרף? מה הסיבה שיש מים על הרצפה? זה לא קשור להטלת ספק. זה מה שאמרתי. לא. איך אתה יודע שיש מים על הרצפה? איך שמת לב שיש מים על הרצפה? זה הטלת ספק. איך שמתי לב? למה הטלת ספק? זה כמו לשאול מה הסיבה. איך שמת לב? מההתחלה. מה הוא אומר שזה לא נכון? מה הוא אומר? הוא אומר, כל הערבים מחבלים. עכשיו אתה רוצה להגיד לו, מי אמר שזה נכון? אולי לא כולם מחבלים. תגיד לו את זה, נגיד לך, לא, גם אתה מחבל. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, ונגיד, מתי התחלת לחשוב את זה? מה גרם לך לחשוב את זה? זה לא למה הם מחבלים, מה גרם לך לחשוב את זה, זה כמו תנמק את מה שאתה אומר. שזה בעצם תסביר מה הסיבה, שאתה חושב ככה. מה הסיבה שאתה חושב ככה, לא... תסתכל, יש לפעמים סיבה במובן של מה גרם לזה לקרות. כן. נגיד, למה הם מחבלים? כן.
כי הטיפו להם בבית. לא, כן, כי הטיפו, זה לא, זה לא, זה לא מה הסיבה במובן הזה. למה הם מחבלים? כי הם ערבים. כי הטיפו להם בבית. לא, לא מסיבה במובן הזה. מה גורם לך לחשוב ככה? כי ככה חינכו אותי. בסדר. זאת אומרת, כי עובדתית, אם אנחנו נגיד עכשיו למה אתה מחבל, כי ככה הטיפו לי בבית, ואז תעלת ספק, זה אם נשאל על הסיבה, מי אמר שמה שהטיפו לבית. תקשיב, עכשיו אנחנו עוברים מנושא לנושא. לא שמע שאתה אומר זה לא נכון, לא שזה לא קשור, אבל כרגע אנחנו עוברים בנושא לנושא. בוא נסגור את הנושא הקודם. הנושא הקודם הוא שכשמישהו עובר בנושא לנושא, אז ואתה רוצה לעזור לו, או מה שזה לא יהיה, לפעמים אתה לא חייב להתמקד איתו. תתמקד, אתה תהיה נעול רק על דבר אחד. אני חייב לגרום לו להיות יותר חכם. שזה אומר, לא משנה מה מתווכח איתי, אני רוצה לגרום להיות יותר חכם. שזה אומר, לדוגמה, לבקש ממנו להגדיר, לבקש ממנו לנמק. וגם את זה לעשות בצורה חכמה, לא בצורה שעכשיו שאתה תוקף אותו. בצורה שאתה מנסה להבין אותו. דוגמה, נגיד אומר לך, ואז הם הכעיסו אותי. אתה אומר לו, איך הם הכעיסו אותך? במה הם הכעיסו אותך? למה כעסת עליהם? מה הם עשו לך רע? כי אם אתה תגיד לו, אולי הם לא הכעיסו אותך, למה אתה לא לוקח אחריות? לא, אבל צריך לדעת גם איך לשאול. אבל המהות של מה שאמרתי הוא, מה אכפת לך שובר בנושא לנושא? תתמקד, דבר איתו על מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה לדבר איתו. עכשיו, ואם אתה חושב שקודם צריך לדבר על נושא אחד ואחר כך על נושא אחר, יכול להיות שזה נכון. אני לא אמרתי את זה. למה? לא חושב את זה. אז זה חמור מאוד שאתה לא חושב את זה. לא, זה לא שאני לא חושב את זה בכלל, זה לא משהו. בוא ניתן דוגמה. עכשיו אתה נגיד, לפעמים, תסתכלו, לפעמים יש נושאים, נגיד לדוגמה שאתה מתחיל להתווכח עם מישהו דתי, אם יש אלוהים או אין אלוהים. ועכשיו השאלה היא, מאיפה נתחיל?